שהיה, תשכח מזה, מה שיהיה לא יגאל בשן נולד בשנת 1950 בשם יגאל בשרי, וכבר כנער החל את דרכו המוזיקלית. שיריו התאפיינו בתום והפכו בטבעיות לחלק בלתי נפרד מהפסקול הישראלי. תראה, זה כתבתי בעצם לגשש החיוור. פגשתי תחילת שנות ה-70 את יוסי בנאי, שהוא זכרונו לברכה, שהוא גיבור תרבות שלי עד היום, מאוד חשוב. ופגשתי אותו ברחוב דיזינגוף, והוא אמר לי, אני רוצה נורא שכתוב שירים לגשש. בשבילי זה היה אז, להבדיל, כמו שג'ון לנון היה מתקשר, אמר לי, בוא, תכתוב שירים לביטלס. והגעתי, וכתבתי שני שירים למילים של יוסי. שיר אחד הגשש לקחו, ושיר אחר הם לא לקחו, ואני נורא נפגעתי. וישבתי בצד באולפן, ויוסי ראה אותי נורא מדוכה, וניגש אליי ואמר לי, ילד, יש לי ציפור קטנה בלב, והיא עושה בי מנגינות. לך תגמור את זה בבית. ועד היום אני מודה להם שהם לא לקחו ממני את השיר. הקריירה של יגאל בשן מתחילה עוד בגיל 17 כשהופיע במחזמר I Like Mike, וממשיכה עם גיוסו לצהל ללהקת פיקוד הצפון שבה שימש כסולן. תוך זמן קצר בשן הופך לאליל נוער, ובמשך כמה עשורים היה לאחד הבולטים שבאומני ישראל. כל ההתחלה שלי כיוצר או כזמר בארץ היא התחלה של חיפוש אחרי מהות תרבותית וחיפושים מה עושים נכון ומה לא נכון. הייתה לו דריסת רגל בעולמות הילדים כחלק מהתוכנית והלהקה הופה היי, לצד יצירותיו כסולן ושיתופי פעולה עם מיטב היוצרים בארץ. בתיעוד הנדיר הבא נראה בשן בהופעה בפני חיילים במהלך מלחמת יום הכיפורים. בשנים האחרונות ידע יגאל בשן תקופות יפות פחות. אשפוזים חוזרים ונשנים בנסיבות אלומות הדליקו נורות אדומות. אך לפני כשנתיים נדמה היה שבשן חוזר לתלם ולהופעות, אחרי הזכייה המרגשת בפרס מפעל חיים מטעם אקום. מרגש אותי מאוד האהבה שאני מקבל, וזה מאוד עוזר לי. אני מאוד מאוד מודה לאלה שמחבקים. באחת ההופעות הטלוויזיוניות האחרונות של בשן הוא התארח בתוכנית הפרידה של סיבה למסיבה עם רבקה מיכאלי, ונזכר בתקופת צעירותו. בעינה אותי פעם ראשונה ברדיו, הייתי בן 15, אני היום מ-65, 11 חודש, שבוע ויומיים. הדור שלנו, רבקה, אני חושב שפעם היה יותר טוב. אני לא כך בטוח. אולי בגלל זה אנחנו רואים כל לילה את ערוץ אחד עד הבוקר. יותר נכון, את הארכיון של ערוץ אחד. נדמה לנו בשנות ה-70 שהתלבשנו נורא יפה. לי היו מכנסי בל כאלה, את רחבים למטה, בדלפון קראו להם. הייתי מטטר חובות שלמים בתל אביב עם המכנסיים האלה. לא מזמן פגשה אותי גברת נחמדה שאמרה לי, אתה יודע, יגאל, ראיתי אותך כל הלילה בטלוויזיה. תגיד, איפה השערות האלה שפעם היו לך? אמרת לה, גברתי, ראית סרט חלף עם הרוח? הכל חולף עם הרוח. למרות החזרה לתלם וההופעות המתוכננות אפילו לשבועות הקרובים, היום נמצא בשן מת בביתו שבתל אביב, והותיר את חבריו ואוהביו הלומים וכואבים. קשה לי לדבר עכשיו, כי זה נשמע ממש, כל המצב הזה נשמע ממש הזוי. אני לא יודע איך להתחיל לחשוב אפילו, שהוא לא איתנו, זה פשוט נורא בהיום. הצלחתי להכיר אדם יקר, מפרגן, אוהד, שבעצם פרס בפנינו עולם מוסיקלי, עולם תרבותי, עולם של שירים, עולם של מופעים, שזה היה בעצם בית ספר אחד שלם, כי הכרנו אותו כשאנחנו היינו בגיל יחסית צעיר, והפרגון שלו והאהבה שלו והאהדה שלו הייתה בכל יום, בכל שעה, בכל דקה. בית ספר לבמה, למופעים, לשירים, להקלטות. והקשר בעצם היה מוזיקלי, אבל הפך מהר מאוד לחברי ואפילו משפחתי.
את מותו של יגאל בשן ביקרו הערב גם נשיא המדינה רובי ריבלין, ראש הממשלה בנימין נתניהו ושרת התרבות מירי רגב. מועד הלווייתו טרם נקבע.